Veročkati, ma. Veročkati. בחוץ נמשך הגשם ופה קבע הנר אולי מחר
בבוקר לא תרצי אותי יותר, אבל מחר זה רק מחר. אז מה את אומרת? אז אולי זה יעזור ותסתכלי עליי גם אז, תגיד לו כך גדולה ואני עוד לא נקלע, עלי איתי לחדר לקפה ותקליפים, אני יותר פנוי בעצם לילות שקטים.